כוח המחשבה בזמן המלחמה. דוד המלך התנדב לצאת למלחמה כנגד גוליית. אמר לו שאול המלך, לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה ללחם עמו, כי נער אתה, והוא איש מלחמה מנעוריו. איך נער צעיר יוכל לנצח את גוליית הגיבור, חמוש מכף רגל ועד ראש, כולו שריון, מתנשא מעל 6 אמות, גובהו יותר מ3 מטר. בתגובה לכך, מספר דוד לשאול שהרג את האריה והדוב, כשהסתערו עליו ברעותו את צאן אביו. לא כדי להתפאר, אלא שהשם נתברך נמצא תמיד בעזרו. ולפיכך הוא נחלץ להילחם כנגד גוליית, ואמר, אדוני אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. דוד היה צדיק וירא שמיים. גם איוב היה צדיק וירא שמיים, כפי שהעיד עליו הקדוש ברוך הוא. שניהם חוו תלאות ויסורים. אבל יש ביניהם הבדל יסודי מהותי. איוב היה עשיר, מבורך במשפחה יפה, 7 בנים, 3 בנות. כל אחד מבניו היה עורך סעודה בביתו לכל אחד מאחיותיו בתורנות. בתום ימי המשתה היה נוהג איוב לעלות עולות כמניין בניו ובנותיו, כדי להרחיק מעצמו כל פורענות ולהבטיח שמזלו הטוב יימשך לעד. בסופו של דבר, כל הפחדים והחששות של איוב התגשמו. הוא איבד את בהמותיו, את עבדיו, את ילדיו, הפסיד את כל ממונו ולקה בנגעים בכל גופו. לימים מתאר איוב את יסורה במילים הבאות. כי פחד פחדתי ויאתייני, ואשר יגורתי יבוא לי. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. רש"י מבאר, איוב דאג תמיד שתבוא עליו פורענות. לכן הקריב קורבנות לשמר את מזלו הטוב. אולם חששותיו התמידיים של איוב גרמו לכך שבסופו של דבר הוא הביא את הפורענות על עצמו. כמאמרו, כי פחד פחדתי ויאתייני. הפחד שפחדתי גרם שזה בא עליי. ואשר יגורתי יבוא לי. לעומת זאת דוד המלך לא דאג, לא חשש, גם כשהיה מלופף בייסורים ונתון בסכנה. בשעה שדוד נמלט מפני אבשלום בנו המורד, בגיל 65 היה אז דוד, ונאלץ לשכב על האדמה הרחק מארמון המלוכה. ישן במנוחה כשליבו מלא בביטחון בקדוש ברוך הוא. כפי שאמר, אני שכבתי באישנה, הקיצותי כי אדוני ישמחני. ולכן הוא זכה שהשם הגן עליו מכל פגע, והושיע אותו מכל צרותיו ומכל רודפיו. אם כן, מה הלקח הנלמד מהדברים הללו? מחשבות שליליות עלולות לבוא על האדם החושב אותן. מחשבות חיוביות וביטחון בשם ישפיעו על המציאות, והן בגדר נבואה מגשימה את עצמה. על כן, על כל אדם, ובפרט הלוחמים כעת בקרב, לאמץ מחשבות טובות ותקוות חיוביות
וביטחון בשם בלבד. ואז יזכו לצאת הביתה בחזרה אל חיק משפחתם. אמן, כן יהי רצון.